שלום, אני דנה, בת 26, סטודנטית לאמנות באוניברסיטת חיפה. נשואה לדן ואימא לנועם. מתגוררים כרגע בקצה מושב כרם מהר"ל, קרוב לטבע, ולא רחוק מדי משום מקום. מאחורי הבית, מתחת לסככת רפת נטושה, אני מייצרת בסטודיו מאולתר מהחומרים סביבי מיצג אומנות. מה שיהפוך להיות בעזרתכם, תוך כמה חודשים, פרויקט הסיום שלי. אני מתכוונת לבנות יצירת אומנות רב-תחומית, שתשתף את הצופה בה, ושבלי הצופה יצירת האומנות לא תוכל להתקיים. אני מזהה דבר משותף אצל כולם. כל אדם רוצה מקום בו יוכל להיות מוכל. כולנו היינו רוצים קצת לחזור לבטן של אמא שלנו, להרגיש שייכים, להרגיש בבית. מקום או רגע נעים שנוכל פשוט לחיות. ומהמקום הזה אני רוצה לאפשר מקום או רגע שכזה לכל מי שירצה להיות מוכל ביצירה שלי. או לפחות ל200 הראשונים. הרעיון לעבודה נולד ברגע שהכנסתי תמונת סטילס לבקבוק עם נוזל, ומכאן התגלגל לדימוי הבא. חלל משושה בגובה 2 מטר, העשוי דיקטים של עץ ברובו. הצופה יתהלך מסביב ובתוך המשושה, ויעבור מסע שבנוי ממעין תחנות המשלבות אלמנטים פיסוליים, לייב פרפורמנס ווידאו ארט. הצופה יהפך להיות המוצר בתוך המפעל חיים הזה, ויוכל להכניס עצמו לתוך בקבוק משלו. במהלך תהליך בחירותיו, יוכל לתהות בשאלות שנוגעות ליכולת לבחור, בדרך בחירתו במקום שמתאים לו ובסביבת האכלה. העבודה גם תעורר שאלות שנוגעות לחומר ולשימוש בחפצים שימושיים מחוץ להקשרם. וכך בקבוק הופך לכלי קיבול מסוג אחר, שמן הופך להיות נוזל עם פיגמנט סנטימנטלי, ותמונת פולרויד מקפיאה את הרגע שבו הצופה מפסיק להיות פסיבי ומתמסר לתהליך. עכשיו אתם נכנסים לתמונה. אשמח מאוד אם תוכלו לתמוך בפרויקט שלי. בלי עזרתכם לא אצליח ליצור את הפרויקט הזה, ולהשיג את חומרי הגלם שדרושים לצורך הקמתו. בקבוקים מתעשיית התרופות, שמן, מצלמת פולרויד ופילם, תאורה וחשמל, ברזל, עצים לבנייה ודיקטים. תוכלו לראות באתר מה תקבלו בתמורה לעזרתכם. אז אנא ממכם, ממנו, הפיצו וכתבו לי עם כל הרעיון שאלה ובקשה. הרבה תודה. לחצו על הלינק ועקבו אחר התהליך בדף הפייסבוק של הפרויקט.